הקפה, בשטראוס התחילו למחזר גם את הטיפות החטיפים. הצרכן לא מרגיש את זה בכיסו, אבל יודע שהוא תורם יחד עם החברה לסביבה. כאן אנחנו ממיינים את השקיות, מטפלים בהם, דוחסים אותם לבעלות של קרוב ל-300 קילו, ואז מעבירים אותם למפעלים ששם גורסים אותם ומשמשים בזה שוב פעם לחומר גלם. בשנתיים האחרונות הגיעו למאגר כאן מאחוריי כ-150,000 שקיות של חטיפים שנגמרו, רובן נאספו בבתי הספר, אבל גם על ידי רשות הטבע והגנים. השקיות בעצם עוברות תהליך מחזור בטכניקות של המסע והתכה, הופכות להיות פתיתי פלסטיק, ופתיתי הפלסטיק האלה אפשר ליצוק לכדי שלל מוצרי פלסטיקה שאנחנו מכירים, משפחים, פחים, ריהוט גינה.